אז אני שואל אתכם, מה זה בעצם האגו הגברי, האגו הגברי, ומה פתאום אני, יושב ראש החטיבה למילדות וגניקולוגיה, שואל אתכם על האגו הגברי. לא החלטתי בגילי המופלג לעבור לפסיכיאטריה. אני בטוח שאופר, שהוא איש שיווק, הוא בטח יודע מה זה בעצם האגו הגברי. אז מה אתה אומר, אופר? הארלי דווידסון הזה, זה מתאים? אחד. ומיקי, מה אתה אומר? המנוע הזה של הפרארי? לא רע, אה? שימו לב שפה יושבים הרבה אגואים גבריים. וירון, התת מקלע הזה מתאים לך? אוקיי. אז אני אומר שלא, כי אני איש פריון, ואני חושב שהאגו הגברי מניסיוני לאורך השנים במרפאת פוריות, זה הזירון הזה שאתם רואים. וזה לא בדיחה. אנשים שסובלים מבעיות פריון, האגו שלהם בהחלט נפגע קשות, והתהליך הזה של יצירת הזרע הוא תהליך מאוד מורכב שקורה באשך, וזאת המילה הנכונה ולא אשך, של הבנים, והוא מתחיל בתהליך ההתבגרות, בגיל ההתבגרות. יש לילדים הצעירים, יש את תאי האב, תאי האם, שנמצאים בתוך הצינוריות, בתוך הזרע, ועם התחלת גיל ההתבגרות והפעילות ההורמונלית, מתחיל התהליך של חלוקה מיטוטית ומיוטית, על מנת שבסופו של דבר ייווצר זרע. אז מה הבעיה? לשמור זרע, כולנו יודעים כבר הרבה שנים, זה התא הכי קטן בגוף והכי קל לשמור אותו בחנקן נוזלי, בכל העולם יודעים לשמור תאי זרע בוגרים, וכבר ילד שעבר את גיל ההתבגרות, אנחנו מבקשים לאונן, נותן את הזרמה שלו ואנחנו יודעים להקפיא אותה, לשמור אותה באותה כספת. אבל זה לא מספיק. כי מה אנחנו עושים? כשפונה אליי פרופסור קפלושניק, מנהל המחלקה לאונקולוגיה של הילדים, ואומר לי, יש לי ילד צעיר, בן 3-4, שעכשיו צריך לעבור טיפול כימותרפי אגרסיבי, צריך לעבור השתלת מח עצם, איך אתה, מה אתה עושה בשבילו, בשביל לשמור על הפוריות שלו, כי לא יש רק תאי אב ותאי אם. ואז אנחנו צריכים לפצח את אותה כספת, ואת הכספת הזאת ביחד עם פרופסור מחמוד חליחל מהפקולטה למדעי הבריאות באוניברסיטת בן גוריון, אנחנו עובדים ביחד על מנת לפצח את הכספת הזאת ולהיות מסוגלים לקחת תא אב, תא אם, ובתרבית תאים לגדל אותה לתא זרע בוגר. הצלחנו לעשות את זה בעכברים, הצלחנו לעשות את זה בקופים, ואנחנו כבר מצליחים לעשות את זה גם לילדים, ומגיעים אלינו ילדים מכל רחבי הארץ, בעזרת כירורגית ילדים, הם עושים את הביופסיה של האשך, כי זה ילדים צעירים ואנחנו חושבים שהם צריכים להיות בידיים בטוחות, הם עושים את הביופסיה, אנחנו המקום היחידי בארץ ובין המקומות הבודדים בעולם שמקפיאים את רקמת האשך, זה אנחנו יודעים לעשות, ואנחנו מגדלים בתרבית תאים את תא האב, תא האם לתא זרע. אבל גם זה עדיין לא מספיק. עלינו חובת ההוכחה שמעתה הזרע שיצרנו באותה תרבית תאים יצא בסופו של דבר ילד חמוד כזה, ואנחנו צריכים להיות בטוחים שהילדים האלו יהיו בריאים, ואנחנו צריכים להוכיח שבתהליך הזה לא פגענו חס וחלילה באיכות החיים של הילדים. עלינו התפקיד הזה, לשמחתנו הילדים הצעירים שמגיעים אלינו, יש להם עוד שנים רבות לפניהם, החומר שלהם שמור אצלנו ביחידה להפריה חוץ גופית, אנחנו בטוחים כשאנחנו נסגור את המעגל ונהיה מסוגלים לתת להם את אותם תאי זרע על מנת לעבוד איתם וליצור את ההפריה הנדרשת. אני רוצה להזכיר לכם שלהעביר ילד שעבר מחלה אונקולוגית ועבר השתלת מח עצם, אנחנו לא רוצים להחזיר לו חזרה את הסרטן, ולכן כל התהליך הזה צריך לעשות מחוץ לגוף. אנחנו נגדל את הזרע, אנחנו נפרה את הביצית מחוץ לגוף, ובסופו של דבר נעביר את העובר, שוב, זה תהליכים שאנחנו כבר מכירים ויודעים לעשות אותם, לתוך רחמה של האישה, על מנת שיוולד הילד הבריא. תודה רבה.